מה? עומד לב, לפני שהיא תשאל, תכף נראה. ינון, אתם בסדר? אתה מסכנה... It was in English. It was okay till... It's okay? We'll have to say it... You'll have to say it in Orani, so... Okay. Okay, אני רוצה. כן, יש, יש, באנגלית שבת. אני רוצה לפתח את הערוץ הזה בשיחה, באמת של החינוך, ויש לך כמה זכויות כאן. באמת, השיחה התמקדה במורה תלמיד. קיבלנו טקסט יפה. אבל אני רוצה עוד קצת לשאול אותך על השאלה הזאת של בית ספר. המעבר, גם אתה ריכזת, ניהלת את המחלקה. קידמת את ה-MA באומנות, בעניינים רציניים. זאת אומרת, איך אפילו הראייה שלך, המעבר הזה בין היחס יותר אינטימי לקדם אדם צעיר אחד, לבין לקדם את המהלך של בית ספר לאומנות, לימודים גבוהים יותר, שעשית, הבאת את ה-MA לחיפה. איך השיטה שלך של בית ספר, של כבר לא רק... אתה בתוך כיתה יותר אינטימי, אלא כמהלך תרבותי יותר גדול. טוב, תשמעי, זה כבר קטע של... מה, מה, מה הקטע? אתה חייב לשים את ה... מה אתה הולך להגיד, שידעו. שאלת, אני לא יודע, בית ספר וזה, אבל אני גם רוצה רגע אחד באמת לשאול, דורצ'ין, עזבת את אורנים? הלכת לחיפה? לא, זה ונדמה, לא היה ככה. אבל לי לא... נדמה, ותתייחס לזה, אולי זה נכון, גם באיזשהו אופן הוא היה פחות משפיע לאורנים לפני שנים שהיה את העניין של מכללה או לא מכללה. תספר לנו פעם גם אם היית, אם היה בזה מעורבות שלך, כי זה גם הזדמנות להגיד תודה אולי. נדמה לי, נדמה לי שצריך להגיד פה תודה ל... מה השאלה? לא, אני זוכר את אבל לידי סליחה. איך נפתחו טלפונים, סליחה? זה לא אפילו דבר. אצלם שתי טלפונים. השתקתם טלפונים כולם? סגור אותו, אי אפשר, זה, כן, בצד. יש לך... לא, זה היה בשקט. מתפרץ למה. עד הקטע של ניהול, זה שם הקטע, או של... של עבודה במערכות יותר גדולות. לא להתערב, רגע, אנחנו נתחיל מההתחלה, לא מדברים עליו, כי זה מקלקל את הסאונד. נגמר הדיבורים של כולם, רק עכשיו אתה מדבר על מה שאתה רוצה. בסדר, אני אומר שבעניין של ניהול או עבודה מול רשויות וזה, אז זה לא דומה בכלל לעניין של ההוראה, כי כאן אתה מזהה, יש לך מטרה מוגדרת מאוד, יש מרכיב שהוא פוליטי בתוך הדבר הזה, אם זה בתוך אוניברסיטה או במלאג או איפה שזה לא יהיה, אז יש כוחות שמושכים לכל כיוון ואתה תמרן ולגייס פוליטית כוחות לכאן ולכאן וזהו, והתקציב הוא כזה וזה רוצה והוא רוצה אז זה מעניין כל זמן שאתה חושב שאפשר לשנות, או אולי אתה מהר מאוד לומד את המגבלות של הדבר הזה, והדברים היחידים שבאמת מעניינים זה שמה שהשגת מתקיים ומובטח באיזה אופן. אחד, נגיד, המהלכים היותר קשים היו בעניין בצלל, ה-MA שלהם, כי שניים נכשלו בזה קודם.
ואתה צריך לזהות שם את הכוחות הפוליטיים ומה פה ובזה, אז אוקיי, מעניין זה לא, זה על חשבון האמנות וההתעסקות הזו. אבל היא חשובה מבחינת, נאמר, ארצית, כללית, של דברים שקורים. מה שקרה עם אורנים או ויצו, אז זה עבודה. זה באמת עבודה. מה התפקיד? אתה לא אמרת בהתחלה, למה אתה מתייחס? אמרת משהו... כן, הייתי יושב ראש ועדה של מל"ג באקדמיזציה של מכללות. אז העבודה היא כן חשובה, אבל זה לא המטריה שלי, ואתה עושה את זה כחלק מהעניין, שאתה חלק ממערכת. אז הרבה הרבה יותר פרגמטי, נגיד, שאתה עובד מול סטודנט, אחת לאחת, אתה צריך לזהות את הרגישויות שלו, אתה צריך את זה ופה. זה מהלכים אחרים לגמרי. לא, למה אני פתחתי את זה? כי אולי לא כולם יודעים שאתה פעלת בשני המישורים האלה. בסדר, אבל זה... כל הזמן מתגייסת על לפעול... אוקיי, אז תראי, אני חשבתי שאפשר... אתה לומד מהר מאוד, מהר מאוד. הלוואי זה היה מהר מאוד, אבל אתה לומד על המוגבלות שלך כמורה דרך השנים, אתה לומד על המוגבלות שלך בהקשרים, נאמר, של מערכות יותר גדולות. ואני זוכר שיום אחד אני אמרתי לדקן שכמה שאני לא עובד, אני לא מצליח לעשות כלום. אז הוא אומר לי, מה השתגעת? אתה שמרת על כל מה ש... אז זאת אומרת, אתה רץ בשביל להישאר במקום, דברים מהסוג הזה, אז יש אנשים שזה מעניין אותם יותר, אבל אוקיי. אפשר להתברד מזה. בסדר, טוב. לדור מסוים, כן, אנחנו, אתה בכלל... אבל עידית, זה לא חשוב עכשיו להסביר לו את זה, הוא מסביר רק לנו עכשיו. זה לא, זה באמת. זה שיחה אחרת, את לא עושה אותה עכשיו. לא, זה לא אנחנו, לא. לא. אנחנו ממשיכים, כן. אני רוצה לחזור לפרויקט, לעבודה עכשיו, לעבודה שלנו. דרך זה תדבר, כן, נועה. אני האמת נורא מעניין אותך. מול העבודות שלך תמיד יש איזה מתח בין הפרקטיקה לפיוטי, אבל אני אשמח לשמוע ממש על הפרקטיקה, על היום, על היום שאתה יוצר בו, אתה כאן. טוב, אתה משתמש במכחולים, רק עם מנוף ענק כזה, המכחול הוא... הוא מנוף כזה. יאיר גרבוז, אתמול ראינו איך הוא דיבר על המכחול, על התפקיד של המכחול הזה. כלומר, חשבתי, אתה מחר, כן, המקל עם השערות, אז אתה, יש לך מקל, אבל בלי שערות. המנוף הזה. טוב, סליחה. טוב, הפרקטיקה היא... היא קשורה לסוג החומר שאני עובד בו. המתכות. אני חושב שאולי דווקא בהקשר הזה, זה המקום אולי לציין ש... שאני לא עובד בברזל, הברזל הוא לא איזה אידאה מבחינתי. אני מצאתי את עצמי עובד בברזל בשלב מסוים, מסיבות כאלה ואחרות, זה חומר שהתמיין מאיזה מכלול יותר גדול של חומרים. ואני עובד בברזל כי זה נוח לי לעבוד בברזל. זה הכי גמיש שיש לך.
לא, זה נוח כי, כן, המילה גמיש היא נכונה, כי המופעים של ברזל הזמינים הם אינסופיים, גם כחומר חדש וגרוטה, כפרופיל, כגוש, אבל הכל מתרתך להכל. אתה לא צריך אייג'נט נוסף שצריך להיות מנומק מבחינה אומנותית או בקונטקסט של אומנות. זאת אומרת, העובדה שאתה מסוגל לרתך מוט לגוש, היא לא דבר שצריך לנמק אותו, זה עובדה פיזיקלית. זאת אומרת, זה מתרתך, זה אותו חומר, יש לו מופעים שונים, ומבחינתי זה מכניס מרכיב של ענייניות, שאני יכול ללכת רחוק יותר עם נאמר אסמבלאז' ללא אסמבלאז' שלא צריך להיות מוצדק בקונטקסט של אמנות. או בדרך דיאלקטיקה של אומנות, אלא זו עובדה פיזיקלית, זה קורה בגשרים, זה קורה במבנים, וזה קורה בפסלים. אתה מרתך, וישנו איזה מין קשר תכונתי גנטי בין כל האיברים של הפסל. אז זה מאוד נוח. וגמיש הדבר הזה. זאת אומרת, אתה היום יכול להרים טלפון לספק החומרים ולבקש קורה של 8 מטר, והיא תתחבר לגרוטה בריתוך, כי זה אותו חומר. כן? הם באים מאותה תרבות במרכאות חומרית. אז מצאת את עצמי עובד ככה. אז זה לגבי העבודה בברזל. הפרקטיקה היא שאני עובד בה, אני חותך, מקמת, מקופף. ומייצר איברים של פסלים שעוד אינם. זאת אומרת, כשאני ניגש לעבוד, אני כבר משוחרר לגמרי ממרכיב הכוח בעבודה, כי הוא כבר נמצא בו. אני נגיד, אני לא אוהב לקחת ברזל, לחמם אותו בנקודה מסוימת ולכופף, כי באותו רגע אתה שובר את עמוד השדרה שלו, כי יש לו נקודה רכה באמצע. אני אוהב לכופף ברזל כולו, כדי לקבל גל אחיד שהאנרגיה מתפזרת על כל השטח. אז זה הבדל עקרוני, נגיד, בין פסלים שאוהבים לעבוד ככה או אחרת, כן, אז זה בא יותר מכיוון של נפחות או משהו שאתה מתעסק עם החתיכות האלה פנימה, אבל אני אוהב, אני עובד בלחצים מאוד גבוהים. נגיד, אני יכול לקבל חיתוך בגיליוטינה של 600 טון עם הידראולית, שאין תחושה של מאמץ. אני לא רוצה שהפסלים שלי יתנהגו כמו מישהו שמתעסק בפיתוח גוף. זה צריך להיות מכה אקוורלית, החיתוך. וזהו, אז אתה עובד עם עודף מאמץ כדי לקבל חלקים בלי מאמץ. זו הדיאלקטיקה. ואז אתה יכול איתה לזרום כבר לתוך למשהו אחר. אחרי שבעיית הכוח פתורה, אתה יכול לשחק עם האיברים עצמם. ועכשיו, לא יודע, לפעמים חתיכה שוכבת 4 שנים,
ובוקר אחד אתה נכנס ופתאום היא משחקת. אז לזה אין לי הסבר. אין לי הסבר. כל יום אני רואה אותה שם, לפעמים נותן לה ביתה, ופתאום בא עוד איזה משהו, ופתאום היא כאילו מתעוררת והיא נכנסת. אז זה סוג של דבר, נגיד אני, וזה לגבי הפרקטיקה גם, הרוטינה של העבודה היא מאוד חשובה לי, זאת אומרת לרדת יום יום לעבוד ולשמור על יד חמה, להמשיך את מה שעשיתי אתמול, ולא להתעסק, ההתחול הוא נורא קשה. וככה שאתה עובד ברצף, יש ימים שאני יורד לסדנה, ופתאום נהיים פסלים. ואם לא ירדת, הם אינם. וזהו. וזה כל העניין. יש לי שאלה. משהו טכני כזה. האם כל חלק עובר טיפול שיכול להיות כיפוף, חיתוך או משהו כזה, או שיכול להיות או שאולי בזמנים אחרים היית מוצא איזשהם חלקים באופן אקראי והם היו מתחברים? גם, כן, גם. אני לא, כמעט ואין לי ready made. אבל כשיש, אני מאוד שמח. כי אתה יודע, ready made זה פתאום מתנה מנוהוור. הדבדים האלה למשל? לא, הם לא ready made. אבל ההתחלה היא כן מצורה שכבר קיים? תמיד. ממה שהוא קיים, זו שאלה טובה, כי אני חושב שהיא מאפיינת פסלים מהסוג שלי, שהם צריכים שיהיה להם משהו ביד. העניין הפיזי הוא מאוד מאוד חשוב, וזאת אומרת, אתה לא צריך לדמיין דבר, הוא ישנו. למעשה, הדברים קורים במאופח, אתה לומד מהפסל על הדמיון שלך ולא להפך. איך הדברים מגיעים לסטודיו? איך הם מגיעים? או שאני מעמיס אותם דברים שאני יכול בידיים על הטנדר. הנה השבוע עשיתי הובלה של 7 טון ברזל מחולון. אז מנופים כל הזמן. אנשים, מנופים, כסף. לפני שאני רוצה לחזור למחת, כן. מכחול, האקוורל הזה, אבל לא להישאר שם, שער על הקליפה של העבודות. כן, שאלת הכל. וזה נורא, נורא מעניין ביחסים האלה של המגע עם החומר וההתחול, כל מיני דברים שקשורים לאיזה פרוצדורות הפקה גדולות, ואיך זה חוזר למקום כל כך פיוטי, קליפה דקה כמעט, כמו הפנים האלו של המטוס שפונה לה עם חתיכת עולם כזה של עובי בתוכו, מאחורה, לא יודע. זאת אומרת, איך כל העניין הציורי, זה חוזר שוב למקום של בין פיסול לציור. כן, אז אני אומר, זה מורכב. קודם כל זה איזה צורך כנראה. אני חושב שזה חלק, כבר נגעתי בזה שאני בא מציור. כך שהפסלים הם באיזשהו אופן ממלא מקום אפשריים.
מעבר לעובדה שהם גם נוכחים פיזית. זאת אומרת, יש להם איזה סוג של צל לא נוכח, כן נוכח, במקום אחר. אני לא רוצה להישמע או לנקוט, זה דיבור קצת מטאפיזי כזה, אבל אני חושב שהחומרים שלי הם בעיקר זיכרונות, הם הוויה שלא קיימת, הוויה פועלית של שנות ה-50 בחיפה, של ילד שהיה צריך לעשות את הצעצועים שלו לבד, בעולם שאין בו פלסטיק ותחנת רדיו אחת. ואני חושב שהדברים, המרכיב הזה, הוא בא משם. אין לי ספק. כשאתה מפגיש את זה, נאמר, עם סוג התחכום והמורכבות של מהלכים שהיום קורים, הפסל או העבודה היא לא רק משהו שיש בו רגישות, הוא גם בית לרגישות הזו. הוא צריך להיות תמיד ולהחזיק ולהגן עליה. אז מהבחינה הזו נוצר כאן התחושה של שהיא לפעמים כאילו טעינה מנוגדת בין הקושי של החומר לרקות שלו, לעובדה שהוא אכסניה לדברים מאוד מאוד, לרגישויות מאוד דקות, שיש להם בית מאוד, כמו המדינה הזו. צריכה להיות חזקה מאוד. מה? אתה יכול אבל להגיד משהו? אנחנו בזה שמים נקודה מבחינת הקולנוע, ויש לנו פאנצ'ליין. זאת אומרת, אבל תכף נחזור, אבל חייבים משהו לדבר על ה... הפקה הספציפית, על מה דיברתם עם הסטודנטים, על מה... שבו תדמיין לנו... גמרנו להקליט או מה? לא, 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 זה הקליט, אבל אני כבר... לי יש שמחה מסיבות של 12 דקות, לא של התוכן הכללי. אני שאלתי אינפורמטיבי. לא, לא, יש לך עוד שעתיים. כל הזמן זה גודל קצת. אולי באמת גם תמר וגיל יכולים להיכנס לשיחה, כי הם כבר עשו איתך איזה בדיקה. כן. במובן זה שגם תדמיין, תדמיין מה, תשתף אותנו בדמיון שאתה רואה את התערוכה הזאת. האמת היא... בפירוט, כאילו הסלילה, תוך כדי. השחזור אנחנו רואים. ותגיד שאתה, מה שחשבתי על שחזור או מה שחשבנו, ככה תפתח. אני מבקש לך דורצ'יט. זה... מה שחשבנו על שרזור, אני בעצם לא זוכר. דורצ'ין עוד פעם. לא, סליחה. לא, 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 לא. הלו, די. דמת, לא רק שאת מלטפת לחתולים בעצם, את עושה רעשים ומצלמת, את מוציאה אופן. דורצ'ין. נו. אתה הגמישות שצריכה כזה בית עבה מאחוריה, או הקליפה שצריכה כזה בית, הרגת אותי, אני חושב על זה פה, אבל... על שחזורים, אתה צריך לדבר על שחזורים, מה חשבת? ככה תתחיל, אני חשבתי אני לא, מה שחשבתי על שחזורים, אני... האמת היא שאני לא כך חשבתי, זה היה יותר רעיון... שעלה בגלל שאין לי חומרים מיידיים, אני לא, אין לי פסלים פשוט.
זה לא, תראה, לך יש בטח מחסן שיש לך בו מלא ציורים, ואתה יכול, כן, בסדר, אבל אתה יכול להיכנס ולהוציא משם. עכשיו אני אומר את זה כרגע כסוג של איזשהו זכות או עושר. אתה יודע שיש פסלים שלי שאני לא יכול, או עבודות שלי ש... שאנשים לא הסכימו להשאיל את הארוחה, זה יותר מוצלח. אז אין לי, זה גם, תשמע, מהבחינה הזו, העבודות התפזרו הרבה לא בארץ, אז אני לא יכול ללכת ולבנות משהו מתוך איזשהו יש. אתה חשבת שזה צריך להיות פיסול בכלל? אני לא יודע. אני מנסה לחשוב. הייתה לנו פגישה שעלו כמה דברים כדי לנסות כן משהו לעשות. אבל אני עוד לא יודע. אני באמת עוד לא יודע. אני... אפשר אבל לשאול כן על רצון. זה נורא תלוי בזה, בחתיכות שאני, נגיד ברגע שיש לי דבר בראש, הסוג מסוים של חומר מתגייס אליו. אז אני מתחיל לחפש, כי אני די מנותב מטרה. כשאני נגיד נוסע לעבוד בקריית הפלדה, אני יודע מה אני הולך לחפש, או מה אני הולך לעשות, או מה לקופף, או איך זה. כשאני הולך, נגיד, כשיש לי איזשהו רעיון, אז פתאום איזה ספקטרום אחר של דברים צץ ונהיה אפשרי. אז זה משהו צריך להתבשל קצת. זה לא, זה באמת ככה. נגיד, זה כמו שאתה הולך, שאתה רושם ופתאום אומרים לך, אבל תעשה דברים של מטר וחצי. אז אתה פתאום מתחיל לחפש סוג של נייר שיהיה לו כוח לקחת, כן. זאת אומרת, החומר צריך להתגייס לדבר הזה ואיכשהו להתאים, כדי שזה לא יהיה משהו פורמליסטי או סתמי רק. אז זה לא התחמקות, אני באמת... שחזור לאן לוקח אותך? לשחזר מהלך? כן, בעיקר נגיד מה זה שחזור? שחזור גם יכול להיות עבודה לא בברזל, פתאום. בעץ, סתם אני אומר, פלטות או, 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 או דברים ש... ש... חומרים שהיו מאוד חיים מבחינתי ורלוונטי פעם. אבא שלי היה נגר. שחזור יכול להיות מחשבה, איזה רעיון שהיה באיזשהו... כן, נכון, נכון. אז אני אומר... אז... אני רוצה כאילו שנתחבר קצת למה שדיברתם. לא מהאינפורמציה, אלא שזה יופיע עכשיו, כאילו, ההתלבטות הזאת. מה כל המרכיבים שאתה חושב שגם לא רק מקשים, אלא גם מה אפשר לעשות? כן, נכון. אז תראה, אפשר... זאת אומרת, במקרה הזה צריך ללכת לתקופה של טרום ברזל בעבודה שלי. איך? זה שני. אנחנו מדברים על שנות ה-80 המוקדמות, שהיו דברים שהם אסמבלאז'ים אולי, או, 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 או חומריות אחרת. זאת אומרת, זה גם יכול להיות מעניין. נגיעה מהסוג הזה, איזה מין רוויזיה כזו, זה מעניין. אבל זה עדיין לא מגובש. אנחנו סיימנו. אתה היית קצת קואופרטיבי. כן?
אני לא נעים מסירו שאני רוצה לשחרר. אבל אתה יודע, אנחנו, אני... אני רוצה מסכה, אני רוצה לדבר על... על המעבר, על ה... בסדר, אבל אי אפשר. אין, כאן זה יצא... רק שמחווה שלא נתחשב. שם... בייחוד העבודה הזו, שהייתה בדיעבד איזה סיכום של תקופה שאני עשיתי. כאילו הצלחתי עם יאיר לריב אז. היו עוד כמה ריבים בחיים? היו, אבל אני אומר שלריב עם יאיר... זה תענוג. זה לא פשוט. אני יש לי את המפרט של העבודה הזאת, כזיכרון. זה? אני יכולה להגיד לכם מה צריך. לא, זה שלך. שני ארגזי אשכוליות, ספסל של משאית, קליפת עץ, שאריות פלסטיק שחור, 8 גולגלות, משהו כזה, וברשות, 4 מטטים, כן, אז זה מסוג את העבודה שהייתה מאוד תאונה, ולמעשה זה היה הסיכום, כמו שאמרתי, של בתחילת שנות ה-70, וזו הייתה תערוכה שסגרה את זה, והייתה איזה מין חזרה לכיוון פיגור. סגור בתוך עצמו, ושחרר אותי לעבודה על אובייקטים אוטונומיים. זה היה שרה לוי, לדעתי. בשרה לוי דווקא נפגשנו לראשונה, אני חושב, ומאז לא הפסקנו לחשוב אחד. כן. עמי לוי, שרה לוי, זה אימא של עמי, שאתם מכירים. זה התלמידים באורנים, הייתה תלמידים. חשובה בבית, בחדר כזה. נמשיך הלאה, דברים שעלו פה, וגם יהיה לנו את החומרים של התערוכה, ותשתף פעולה עם ה... תמר? כן, אנחנו... זה... נסיעה לתוך איזשהו... באמת היחסים עם השחזור הזה, זה יחסים עם, עם להבין משהו שקורה באמנות הישראלית בעשורים האלה. דרך אונות, לא דרך אומן אחד, דרך איזה סיפס. והקול הזה גם נשמע את עמדתך על, לא במילה, רק על החברה הישראלית כשהיא התקשתה או עודת. הרוח לנעמי. זהו, אנחנו... יום שישי. יש לי המון... בחוץ, סביב הסדנה. אתם רוצים עכשיו לרדת לסון? את האוטובוס הזמנו? את המיניבוס? יעקב אסף את כל הציור של ילדים. אבל אתה רוצה שכולם לא שם? שום ציור שלו, ממה שהוא היה קטן. אז הוא אסף המון ציורים של הילדים במסגר ותלה בכל מיני מקומות. אבל אתה נמשיך איתי לנהלה. בסדר, לא נמשיך. בבקשה. בסדר, תהיו. הוא בדיוק. בקשר לנהלה. כן. לא, אני מתאר, אנחנו דבר. ראיתי שהוא עכשיו לא תהיה כסף להיכנס על המליחה. לגינה הזאת. כן. מה זה, זה דומה, זה...
אמרתי שם גן בוקר. זה בעיה של פסלים, מה? כן. אין פה, אין פה בסיסים, אין פה עם... הרי, גם בקיבוצים אין פה מחסן, עוסקים לך. אז רק אל תיכנסו למרות אותים, שכנו בקיבוצ, ומסדרו של הבניין. ולא צריך להגיד לו? בדרך מדיום אחד, אתה לא מטלטל את כל האלמנטים. ופתאום זה... קיצ'ק שמות, למה קשור לכיפה הזאת של הדור שמעל, עם מי אתה מדבר, עם מי אתה יכול לעשות? מי מאשש לך את האקספרימנט? אין עם מי לדבר, אתה חוזרים למקום שזה לבד. או מגיעים למקום. אתם מדברים עם ה... זה בסדר ש... חברים, אתם דוקים עוד רע. טוב, אני אגיד לכם לקרוא, בסדר, מה נעים? ארלה, this is... מה ארלה? This is... like a layer of people, colleagues, influences, interactions, personality. כשהיית עוד מתחיל לדעת בבעלת שיש הרבה דברים עשו באמת כמו זה הכל שקר זה הדבר כאילו אבסורדי מאיפה אתם? אז אני בוק מה שהיה זה השנה תביא גם מלמד שם? כן, מלמד גם אתכם? מה מלמד אתכם? זה ארוך זה גם כן זהו והגיע לי שגם סטודנטים בדרך כלל אומר אני עובד מהאופן מהבעיות אוקיי, שמענו אבל תראי איתה זה כל בדיוק על גורדון או לזה אז זה בעצם החלל זה מה שהיא, כן, שאמור להיות כאן פה יש החדר של חיים לפעמים ישנים שם בשורות על הרצפה ככה, מזרנים הכוח האמיתי פה כוח והכוח כאן אל תחשבו שזה רק הכוח פה יש כוח לא סתם, כוח אמיתי. אי אפשר כך, איזה יופי. יוצאתי לפנסיה שם, הייתי בשוק. צריך להתארגן מחדש, לא פשוט. פתאום אף אחד לא צריך שתעבדי בשבילו. כל הספרייה היא הצעירים? יוצאתי ממשרד הבריאות, פנסיה, ונכנסתי ליומיים לדרך קרן מחקרים. אני עובדת עכשיו יומיים בשבוע. כן, מה? אז אני כיף בבית צוות מחקר. לא, חדר אותה. באותו מקום, נשארתי בבית. נעמי, היא אחות. כן? התחום. כן. אני אחות בחדר ניתוח ברמב"ם. כבר הרבה שנים. נעמי, אני אומרת לך לבוא. עשיתי את מי. אני אמור להתחזק. תראי מה עשיתי. אני אבוא להתחזק. היום, רק תני לו להיות בתוך הזה, אבל הוא כזה אורג הרי, הכל סבוך, אין ככה. שהוא מרזיק אובייקט, אתה זוכר שהוא דיבר על זה בשיחה? כן. שאצלו זה מתחיל מזה שצריך להחזיק משהו ביד. ואז הדבר שהוא מחזיק, הוא מעורר לו את הדמיון. זאת אומרת שהוא לא בא מהדמיון אל הדבר, ולכן הוא מוכרח את הדבר הזה, אחרת אין לו חיים. אתה מבין אותי? אז תראה איך שזה ממויין כאן, אפילו ש... וגם לראות את המיון הזה.
נורא חשוב, כי האלמנטים האלה, אחרי זה אתה תראו אותם בתוך היצירה, בתוך תחביר יותר מורכב. זה המרחב שדורג'ין מסתכל עליו. זה מאוד, מאוד חשוב, זה לא מובן מאליו. זה כמו קופרמן שהיו אומרים שגם הנייר שעליו הוא מצייר אחרי זה, שאין, שלא זורקים, לא זורקים אוכל, כן? תכנס בעצם לעולם של דורג'ין, לראות מה הוא רואה, כן? ואיך אחרי זה הוא מעיף את זה על הקיר. עבודה אפשר להגיד במצב של אוטוטו היא גמורה. זאת הסביבה שהוא מסתכל עליה, זה הנוף שלו, אתה מבין? זה הנוף שלו, אם אלי שמיר עומד פה ומסתכל על עמק ישראל, זה הנוף של דורג'ין. ופה הוא מתחיל. אם לא יהיה לו את הערימות האלה, הוא לא יכול לפתור. מבין? זה קריטי. וזה נאסף בהמון התבוננות. זהו, הוא נתן לי להבין שכל הזמן תקראו לו והוא ייסע. לא, אני לוקחתי אחריות. הוא לוקח אותך הבת שלו פרופסור לאנטימולוגיה, היא הלכה עם חרקים. אוקיי. היא 10 שנים הייתה בברלין, היא אחת המומחיות בעולם בתחום. גם מאוד רחוק, היא רק השנה חזרה לארץ, היא אולי אפילו 4 בנים. וכל בן שם הלך לכיוון אחר. אחד גם, עוד אחד הוא בביולוגיה, אחד במוזיקה, אחד בס...
ישר אני עושה חינוך גרוע. והפעם, כמו תמיד, גם אפילו שזה ארבע קירות, זה גם במות. דורצ'ין, תודה שאתה פה, ואני רוצה לבקש את יעל גלעד, קולגה, אם הפעולה, לא אם המנזר, נכון, אם הפעולה, בואי בבקשה, אנחנו כבר אחרי כמה שעות דיבור, אז אנחנו צוות. יפה. אוקיי, סליחה. את תעבדי לנו, זה מבלבל אותי. גילי, מג'דה ותמר. בבקשה. עוד אחד. וזה האירוח של מה שקורה לנו פה. יאללה. שוב, אנחנו מאוד מתרגשים בפתיחה של תערוכה, אבל זו לא סתם תערוכה. תערוכה של יעקב דורצ'ין ואורנים, יש לה הרבה משמעויות נוספות לאלה שיש בכלל, לכל נוכחות של יעקב דורצ'ין באומנות ישראלית. אתה קשור למכון לאומנות, המכון לאומנות רואה את עצמו קשור אליך, וזה לכבוד לנו שאתה איתנו. וכשאנחנו אומרים היום, ככה בינינו כל היום, אנחנו פותחים תערוכה של חתן פרס ישראל לאומנות, אנחנו לא סתם אומרים את זה, אומרים את זה גם עם גאווה מקומית. שיש לנו משהו בתוך העניין הזה. אם תרצה או לא תרצה, אנחנו ככה נדבקים אליך ומרגישים גם בדיבור שלך שלא סתם אנחנו נדבקים אליך. נדבקים מתוך רפרטואר ואוסף של דברים שקושרים את הראייה שלך, את העשייה שלך אלינו, וגם את האינוחות לפעמים לעמוד בהתקסים או ברשמיות. אבל מה שיש מאחורינו כאן בעצם בהחלט מביא את כולנו למחשבות על מהי עוצמה, אבל עוצמה שלא היא תוצאה של גודל כגודל. פעם אמרת את זה גם ולא חומר כחומר, אלא עוצמה שבאה מאיזושהי בחירה מאוד מדוקדקת של הדבר עצמו שאיתו אתה הולך. ומבחינתנו זה גם חלק מהבחירות. אולי לא הגודל, לא העוצמה, לא השמות, אלא הבחירה המדוקדקת שעם הדברים האלה אנחנו מוכנים ללכת. ואיתך אנחנו רוצים מאוד ללכת. לא יודעת כמה אתה. לא תגיעי לשום מקום ככה, אם תלכי איתי. על הליכון עוד מעט. על הליכון, אה? לא, של הספורט. אתה יודע, אני יכולה להגיד שיש אחד הדברים, ואני יודעת שאני חורגת, בדרך כלל אני רק מברכת ואומרת כמה שחשובה הפעילות וכמה שחשוב השחזור וכמה שחשובה הפעולה של דוד וכמה חשובה העבודה של הסטודנטים, ואני לא שוכחת אף פעם להגיד כמה שנועה עובדת בצורה יוצאת מן הכלל, אז אמרתי את זה בצורה אחרת, אבל אני חושבת שהפעם, דווקא מפני שמכל השנה, זו הפעם היחידה שהתלוויתי לצוות לשמוע אותך, אז אני דווקא לא מדברת על הדברים האלה, וכמו אחת התלמידות, שומרת את מה ששמעתי באותה פגישה אצלך בבית, ואולי בגלל זה אני מפטפטת הרבה יותר, כי זכורה לי, זכור לי משפט אחד, שאמרת על התלמידים היום, מי מגיע היום ללמוד, בכל מקום שיש איזושהי, אולי יותר תלמידים מגיעים ללמוד אמנות מאשר פעם, ואז אמרת, שלי, לא יודעת אם זה המילים שלך, אבל אמרת שאתה לא מאחל לתלמיד אומנות את מה שחסר לו כדי לעסוק באומנות, והיו שלוש נקודות, ושלוש נקודות היה כל מה שנמצא פה. כלומר, כל אותם הדברים שבאים לידי ביטוי פה, ושהם עושים את האומנות שלך למה שהיא, ובחיים היומיומיים, ברוטינה של היומיום, זה לא בדיוק כמו שאתה מאחל לאחרים. וזה נחלט לי. נחלט לי גם על דרך איפה אני, איפה האחרים, למה בחרנו להתעקש על אומנות או לא. וזה משפט שכדאי לחשוב עליו. כל אחד מאלה שנמצא פה. מה מביא אותו ומה הוא עושה עם מה שמביא אותו. ותודה לך שעם כל מה ש...
קשה על מה שמביא, אתה מסכים להיות איתנו. ולחלוק איתנו את הדברים האלה. דה. מעלה. עכשיו שלך. טוב, תודה. אוקיי, אני בסך הכל מאוד שמח ממה שקרה. אמנם להזיז אותי לעשות תערוכה זה לא פשוט, אני מודה. כי היום לעשות תערוכה אני צריך איזשהו קונטקסט. ובמקרה הזה זה היה באמת גם ההתעקשות של דוד וכמה סטודנטים שהלכו על זה מאוד ברצינות ושאתה נתקל במשהו אמיתי ורציני אז זה מזיז, כן. למשל, אני כרגע מתקיימת ארוחה קטנה שלי, 20 פסלים קטנים בסדנה של יחיאל שמי וקברי. אני בחיים לא הייתי מעלה בדעתי ללכת פתאום להציג את הפסלים האלה, אבל הקונטקסט יצר את האפשרות, וזה נכון גם במקרה הזה. בדיעבד, נגיד כשבאתי היום ונכנסתי פה בדלת וראיתי את שלושת הניירות האלה על הקיר, באותו רגע התחושה הייתה שזה היה שווה. ועל זה תודה לכם. זה היה שווה כי מסיבות שאני לא יודע, דרך השיחות שכאן היו עם דוד וזה, קצת נגעתי בזה, אבל אלה באמת רגעים נדירים. אורנים בשבילי למעשה כמו בית, או במובן הכי פשוט, וזה הביא אותי פה ללמד בזמנו. איך קראו לו? מיכאל. גיל מוזס, גיל מוזס. זהו, עברנו דרך כל ה... כן. וגיל מוזס שאל אותי, תגיד, יש לך איזה תעודה? משהו? לא רציתי להגיד לו שהעיפו אותי מהתיכון בסוף י' א', אבל אמרתי לו שיש לי תעודה של מציל. משהו הייתי בקורס שחייה פעם שהייתי ילד, וזה יצחיק אותו וזהו, נדמה לי שעידית מהמחזור הראשון שלימדתי פה, לא? או השני או הראשון? אני מבין מוכי הריח, לא עכשיו עם אבי גופת, באים הזה, התנ"ך מהמוכי מלאכים גבוהים. בסדר, אז האכסניה הזו היא תמיד להציג פה, וגם קצת הרגשה של חיבוק או משהו יותר רך, זה תמיד נחוץ. ולגבי מה שאת אמרת קודם, אמרתי שיום אחד הייתי בביקורת עבודות של איזה סטודנט שעשה עבודות נורא יפות, וזאת לא היה בהם שום שגיאת כתיב. זה הכל היה מאוד, אז אני אמר, תראה, זה הכל יפה, ומה שחסר לך, אני לא מאחל לך. אז פשוט, בקטע הזה. אוקיי, תודה לכם. תודה גם לך, שבכל זאת מוטטת להורים ולמורים וגם תודה לנועה, הצד השני גם של הדורג'ין. ואתם תצטרכו להגיד כן מילה או שתיים, אבל כבר אחרי שנראה את הסרט, וזה טל חכים, מי שהשנה לא פגש אותו עוד, אז גם לו אנחנו אומרים תודה. וזה, אם תסתכלו ימינה, יאללה, בואו. מגיע לעבודה שלנו ואת החוויה שלנו.
גיל זה גם. לא, אבל זה לא, הוא אומר גם לדור שם. רציתי להגיד תודה על החוויה שהענקת לנו, על האירוח הנפלא, הסבלנות. הסבלנות זה כאילו, אין לי. לא הרגשנו ממך לחץ, זה אומר שלושתנו, לא מחוויה מרגשת ונעימה, ותודה רבה. תודה לכם. טוב, ראיתם, זה איזושהי תמצית הסרט הזה, העריכה הזו מתוך שיחה ארוכה יותר, ואם מישהו רוצה לשאול משהו, או בהקשר של התערוכה הזו, או של הסרט, או דברים שנאמרו, אז אני אשמח לענות או לדבר. כן. סליחה? התיאורים עצמם? אני פשוט לא מכירה את העבודה הזו. את לא מכירה את העבודה הזו? בסדר. טוב, למעשה התערוכה הזו שמוצגת, שלושת הניירות שמוצגים שם, הם שחזור של תערוכה שנעשתה בתפן אחרי תקופה ארוכה מאוד שלא רשמתי עשיתי את הניירות האלה שכרתי בתל אביב מלון לשבוע, עבדתי ביפו מהבוקר עד הערב על על ההדפסי משי האלה עם הדימוי הזה. וזה נעשה אדוק. זאת אומרת, עשיתי הדימוי הזה מבחינתי הוא אקוויוולנטי לגושים של הבארות. והטיפול, וזה אפשר לי לגשת אל ה... להיכנס חזרה עם רישום אחרי תקופה ארוכה מאוד שלא רשמתי. זאת אומרת, כשאתה ניגש לגוש גדול שכבר מצויר על הנייר, אתה לא צריך לבנות איזה מסה נגדית נפשית ביחס לנייר, אלא אתה כבר ניגש אל פרגמנט שנוכח, וזה, לכן זה מייצר איזה אקס-טריטוריה של רישום שבדומה לפיסול. שאתה לוקח, או לפחות הפיסול שלי, שאני לוקח דבר, איזשהו פרגמנט, ואתה כבר עם משהו. אתה מתחיל לא מאפס. וזה אפשר לי לטפל כאילו בדימוי הנורא הזה, שהוא מצד אחד אקוויוולנטי לפסלי בארות שעשיתי, מסה כאוטית, אבל פה היא כבר מסה שיש לה קלסטר, או הקלסטר שלה הוא מאוד חזק ובדרך להיות נמוג. הייתי אומר ככה, אני הוצאתי את הדימוי הזה מתוך ספר של רפואה משפטית, שסתם דפדפתי בו ופתאום הדימוי הזה תפס אותי. גם מבחינת העוצמה שלו, גם נגיד אם הוא היה לו מופע בזהב, הוא היה מתחבר לתרבות אצטקית. זה איכשהו דימוי אוניברסלי. ואז כל נגיעה וטיפול בו, כל נגיעה כמעט היא ארכימדית, כי היא מתפעלת כבר גוף מאוד גדול שנמצא על הנייר. וגם כל מהלך, הייתי אומר, הרישום על הדימוי הנורא הזה, יש לו איזה מין אפקט טיפולי ריפוי כזה. אתה כאילו רוצה לרפות את זה, את הדבר הנורא הזה, כדי שיהיה לו חיים אחרים בתוך איזושהי
קטגוריות של אומנות, איזושהי אינסטנציה אחרת. אז משם הניירות האלה, אני עשיתי את הניירות האלה, בשלב מסוים עלה הרעיון הזה, אני חושב שדוד חתך מיידית לשם שהוא זיהה את האפשרות הזו, כי להכניס פסלים שלי זה תמיד בעיה. וככה זה נולד, וזהו. פס רשת מאפשר לך ליצור הרבה כאלה, כלומר, מאותו דימוי. כלומר, בסדרה הזאת יש יותר מהשלושה האלה? כן, בטח. אני לא זוכר אם היו 9 או 11. הוצגו, אני חושב, 9 בתפן. אבל בתהליך היצירה יצרת גם כאלה שהשמדת? הרבה, כן. כן. אבל זה רגיל בתהליך של יצירה. עוד שאלות? תכף, אני עוד מעט עובר לשלב שאני אומר למי לשאול שאלות. למה הסתכלתי? קיבלתי את הספר הזה, מישהו מצא את זה והביא לי. ואלה, לא, זו שאלה טובה, כי אני אוהב דברים שהם מאוד מוקצנים ודרמטיים. וזה מקום שאפשר לראות שם הרבה דברים כאלה. אז ככה זה יצא, זה דימוי שהשתמשתי בו הרבה בסדרות של הסיטי של מלאכים קרועים וערופים, ופה, אבל זה היה פרגמנט בתוך הרישום, והנוכחות שלהם היא נוכחות פיסולית, וגם אפשר לי, נגיד, כל מה שנראה פה, עבודה עם מכחול, זה עבודה בידיים. זאת אומרת, הפיזיות היא מאוד מאוד חשובה לי בעבודה, וההתחברות היא כמעט פיזית או מיידית, אבל לא לכיוון, נאמר, של ציור פעולה, אלא איזשהו רצון להיות מה שיותר קרוב, ובשלב מסוים אתה מוותר על המכחול. זהו. מה אתה שמח? לא, כי היה לי שיחה עם עידית על הקטע של המכחול. מה? היה לי שיחה עם עידית על הקטע של המכחול. אתם אותו קיבוץ? מי, אני לא מקום, לא. אותו עמק. עמק חרשנו אותו. אותו עמק, כן. דורתי, יש עוד שני תחומים שאתה ידוע בעיסוק הרציני שלך בהם, וכאילו הם נראים גם בקצוות, ביחס למסה או לחומר, או לנוכחות של החומר מה? מה? אני רואה את הקשר, את המיתר הזה, הדק, שקושר בין הדברים, ודווקא בכיוון של שיר, של האופן ששיר, או פיוט אפילו, מתחבר. באופן הלירי שיש בפיסול המונומנטלי שלך, אתה מגלל הדברים שדיברת על הבית הגדול, הנושאת הרגישות המדויקת, אבל זה קשור גם מצד אחד לחיות הקטנות, שאתה עוסק בהן, ולמוזיקה. אז אם תוכל להרחיב גם דברים שאתה מאוד רציני בהם. טוב, אני... את מתכוונת להתעסקות שלי בחרקים? בסדר, אני, זה לא כך נוכח פה, אבל ההתעסקות שלי
בחרקים היא מכיוון של טקסונומיה, של מיון. זאת אומרת, ויש לזה איזשהו אלמנט תרפויטי, הייתי אומר, כי צורה בטבע, ככל שהיא מוזרה יותר, אין עליה ויכוח משום שאחרת היא לא הייתה. והצורה באומנות היא קורית בחלל של תרבות, ותמיד יש על זה ויכוחים. כך שהעניין הוא שאתה עובד על, על, על צורות בטבע שאין עליהן ויכוח, יש נגיד, זה עובד עליי בצורה מאוד מרגיעה. אתה מזהה נגיד את הפרמטרים שגורמים לצורות קרובות בטבע להשתנות, אתה יכול לקשור את זה לסוגים של צמחייה, גובה, לחות וכן הלאה. אז יש משהו מאוד מסודר פה, גם אם הוא לא מובן. ואני חושב שהדבר שקושר אולי, או מחזק, או מרגיע פה, כי אני חושב שיצירת אומנות היא לעולם לא מתפענחת עד הסוף. כי אם היא מתפענחת עד הסוף, אז היא משעממת. לפחות באופן שאני תופס את זה. כך ש... יש כמובן קורלציה, נגיד העובדה שאתה שומע באופן אובססיבי מוסיקה, אני מניח שזה קשור לסוגים של ריתמיקה וקצב בתוך הרישום שלך, או באופן או קומפוזיציות שאתה מחפש, אבל זה לא אחת לאחת. כי אלה תחומים מאוד מאוד שונים, והקשר ביניהם הוא בעובדה שאני עדיין חי. זאת אומרת, למצוא את ההסבר לדבר הזה מעבר לזה, אז הוא הסבר מת. מה? כן. אז ופתאום אתה אומר לי עכשיו שהגולגולת זה הבארות. זה היה רגע מאוד יפה בשבילי בשיחה. מעניין. כן. אבל אני גם זוכר את הגולגולות שפורות לבדים. כן, נכון, אבל זה היה בהקשר מאוד שונה. זה היה, את יודעת, את מדברת על התערוכה הראשונה שהצגתי. זה היה ב-69, אני חושב, ותפרתי עצמות ולסתות של כבשים בתוך בד, ועל זה עבדתי. זה היו מין אסמבלאז'ים כאלה שהיה להם, אני יודע, זה היה ככה. אבל זה היה יותר בהקשר שהם עצמם היו מרכיב אורגני בתוך האסמבלאז'ים האלה, והשוני, נגיד, הראש הזה, במקרה הזה, הוא פשוט אפשר לי... אני דיברתי על זה קודם עם דוד בתערוכה. אני תקופה ארוכה לא יכולתי לרשום, או לא, אני לא רושם הרבה מאוד שנים. וכשאני מזהה אפשרות לרשום, אני הולך עליה מיידית. זאת אומרת,
וזה גם מתברר בדיעבד, כי אני לא מנסה לברר מתוך פחד שאולי זה לא יקרה. אז ההצעה של יעקב הראל להדפיס לי את הראשים האלה בכמויות על ניירות שאני אגש, היא הייתה טריגר שאפשר לי לעבוד. זאת אומרת, אני עוד פעם חוזר, המאמץ מבחינתי שכרוך ברישום הוא מאוד שונה מהפיסול. בפיסול אתה כבר עם משהו בעולם, עם חתיכה, עם דבר, וברישום אתה צריך לייצר את המטריה שאיתה אתה עובד. וזה סוג של מאמץ, אתה צריך לבנות מסה נגדית נפשית ביחס לנייר שמתחלפת לחומר אחרי זה. ואין לי עניין כשאני ניגש לעשות אומנות, אם זה פסל או ציור או רישום או מה שלא יהיה, להשתמש במיומנות שלי בצורה פרגמטית. זאת אומרת, אני לא יכול לדקלם דברים. אני מוכרח להרגיש איזו מסה נפשית, רוחנית, נקרא לזה ככה, היום זה כמעט מילה גסה, שמזיז אותי לעשות את הדבר. תקופה ארוכה אני לא הייתי יכול לבנות את המאמץ הנגדי לקצה של הציפורן, כמה שזה נשמע אבסורדי להגיד, כי אני עובד לפעמים עם חתיכות של טונות, עם הנופים, ואין לי עם זה בעיה. אבל כשאתה צריך לבנות את המסה הנגדית בתוכך, זה לא הלך, אז עזבתי את זה. לפני שנתיים הייתה לי תערוכה גדולה בתל אביב במוזיאון, וחזר לי החשק לרשום. אז כשזה בא, אתה הולך עם זה, אבל אני לא יכול לעבוד בצורה פרגמטית, פורמליסטית, כי זה, מבחינתי זה יוצא סוג של דקלום. דקלום יכול להיות מאוד רעות, אבל זה לא מה שאני מחפש. על מה הייתה השאלה? על מה דיברתי? כן. נכון, הוא לא, הוא בסדר, הוא מביא איתו, אבל בגודל הזה, אני לא הייתי צריך לייצר לו מטריה ולהושיב אותו בה, שייצא הגיוני או מעניין, אלא הוא כבר היה נוכח ואני באתי אליו לטפל בו. הרישום... נכון. כן, כן, בסדר, כי אני תראי, התפיסה שלי של פיסול היא הדבר הכי קרוב אליה, הייתי אומר, זה שירה. כי בניגוד לפרוזה, כי אתה עובד עם פרגמנטים שלמים, ולפעמים משורר משתמש בפרגמנט מילולי מסוים בגלל הצליל שלו ולא בגלל התוכן. ואותו דבר פה, אתה לוקח דבר, זה מרכיב אותו, זה הולך טוב, לא הולך, אתה חותך, טה-טה-טה, והעניין הוא קורה מהר מאוד, או שיש שם קייס או לא,
זה מתברר מאוד מהר, ובציור אתה צריך הרבה הרבה יותר סבלנות. מבחינתי ציור יותר דומה לפרוזה, האלמנט המדומיין הוא הרבה יותר נוכח. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על ציור בשכבות, אז לפעמים שאתה גומר ציור ומגרד, וזה כמו בפרוזה שאתה קורא, ובפרק השני באיזה סיפור אתה אומר על, מה, על מישהו איזה מנובל, ופתאום בסוף הספר מתברר לך שהוא צדיק. אז יש איזה מין דיאלקטיקה של שכבות שלוקחת זמן, וזה מתאים לאנשים שיש להם יותר סבלנות. כמה שזה נשמע אבסורדי, הפיסול מבחינתי הוא יותר יעיל ומהיר כדי להיות בעניין מבחינתי. אז מהבחינה הזו זה דומה לרישום שלא קשור לפיסול שלי וכן קשור או אקוויוולנטי, הוא לא מתווה לפסלים, נגיד ככה. וכשנוצר הזיהוי בין הגוש הזה, שמאיר נגיד ויזלטיר עמד על זה מיידית, הלכתי על זה מיד, כי זה יצר איזה קשר חד פעמי בין הפיסול שלי נגיד לניירות. עכשיו שדיברת על רוטינה של עבודה בפיסול, של האוזניים פחות רגילות לשמוע מה ההבדל בין רוטינה לבין פרגמטיות, יכול להישמע שברישום אתה צריך לגשת מתוך מקום אחר, אפילו שיש איזה חרדת הרישום. לא, כשאתה בעניין וזה, אז אין חרדה ואין כלום. לא, אבל עד שנוצר המסה הלידית, אני מדבר על איזה רוטינה של עבודה בפיסול, שאתה אומר, אם יש ואם אין, אני יורד. לא יוצא, אז זה יתפרק ונתחיל עוד פעם. נכון, לא, כי להניע לתוך פיסול זה נורא קשה. אם אתה נגיד פתאום, אני לא יודע, נסעת לאיזה מקום או הפסקת או מה, להתחמם חזרה לתוך משהו זה נורא קשה, לפחות לי. אבל אם אני יורד וממשיך הרוטינה, אני מתכוון שאתה שומר על יד חמה, שאתה יורד, ממשיך משהו שעשית וזה, אז זה גם יוצר רצף וזה מייצר סוג של היגיון שקשה נורא לבנות אותו. לזה אני מתכוון. אנחנו שומרים על יד חמה בשביל מחר לפיסול, אבל נסכם את היום חוץ לעבודה, המפגש שלנו. אוקיי, תודה רבה לכם על האירוח. למה? זה נשמע כמו נזיפה. להתראות.